שלום לכולם, ברוכים הבאים לפודקאסט הכל בראש, פודקאסט שעוסק בפסיכולוגיה של הספורט, המאמץ והביצוע. איתי באולפן אורח דוקטור אסף בלט. היי רועי. מה נשמע? מעולה, כיף להיות פה. שמח שאתה מגיע לפה, זה פעם שנייה. כמו שהבטחתי, יש לנו הרבה מאוד השלמות, וגם עדיף שאת רוב השיחות שאנחנו עושים נראה לי נעשה דרך הפודקאסט, ותוכל אתה לתרום עוד הרבה ידע לאנשים נוספים. אסף הוא פסיכולוג בתחום הספורט, מרצה במספר תוכניות אקדמיות לתואר ראשון ושני בתחומי הספורט ומדעי ההתנהגות. באופן פרטי, אתה מעניק ייעוץ לספורטאים ממגוון ענפים תחרותיים, ומעטפת פסיכולוגית של הספורט לקבוצות ישראליות, ראש מערך הפסיכולוגיה של הספורט מחלקת הנוער מכבי פתח תקווה כדורגל, לאחרונה גם סגן יושב ראש האגודה הישראלית לפסיכולוגיה של הספורט והביצוע. אמת. והנושא שהבאתי אותך לכאן, הנושא של הפרק הוא חרטה. כן, חתיכת נושא. איך אתה היית מגדיר את המושג הזה של חרטה בהקשר של ספורטאים, והאם יש משהו שבאמת מייחד אותו לעומת חרדה במצבים אחרים? כן. קודם כל אני אתן איזה רקע על חרטה, כלומר, היא נכנסה לפסיכולוגיה יחסית בשלב מאוחר. כלומר, אני רואה את הפסיכולוגיה הולכת עכשיו לכיוונים של הבנה של רגשות, נגיד דוקטור לאל גרשגורן מנסה להבין את רגש הקנאה, כן, גם חתיכת רגש בספורט. והגיע אליי מחקר, אני מנוי לאספ, לאגודה הבינלאומית של הפסיכולוגיה של הספורט, מקבל את הכתבי עת כל חודשיים בדואר, והגיע אליי בעצם מאמר על חרטה של ספורטאים. הסתכלתי מה קורה בחרטה בפסיכולוגיה, ואחד הדברים הראשונים שהיו, או איך התחיל המחקר הזה, זה אחות טיפול נמרץ בשם ברוני וויר, סליחה, לא טיפול נמרץ, אלא עבודה באוספיס, עם אנשים שעומדים לקראת סוף חייהם, שבועיים האחרונים של סוף חייהם, והיא בעצם ניסתה לזקק מה החרטות המרכזיות שלהם, והיא שאלה את האנשים, והיו כאלה שאמרו לה, לבא שהיה לי את האומץ לחיות חיים יותר אותנטיים, לא לפעול לפי הציפיות של אחרים, הלוואי שלא הייתי עובד כל כך קשה, הלוואי שהיה לי את האומץ לבטא את הרגשות שלי, הלוואי שהייתי נשאר בקשר עם חברים, הלוואי שהייתי מאפשר לעצמי להיות יותר שמח. כלומר, היא ממש לקחה את זה כבלוג, הוציאה את זה כספר, ואז זה נהיה מחקר אקדמי. כלומר, תראה איזה יופי, גם אנחנו מדברים על מחקר, איך דברים באים מהשטח, ובאים לאקדמיה, ואני חושב שהאקדמיה מחזירה אותם לשטח. המחקר בספורט התחיל ב-2013, גם יחסית צעיר, וחרטה הם הגדירו כרגש שלילי, שכמו שאתה אמרת, האם אז הייתי יכול, כלומר, הפרט מאמין שהפעולה הייתה יכולה לעשות בצורה יותר יעילה. אוקיי? זאת אומרת, צריך להבין שזה רגש שלילי, רגש מורכב, נכון? יש לנו את הרגשות הבסיסיים של פחד, או אנחנו מדברים על חרדה, משהו ככה מאוד שמחה, עצב. חרדה זה רגש עמוק יחסית, אוקיי? נקרא לזה ככה ברמה הזאת. ואז הגיע למחקר ב-2023, נחת בדואר, ואמרתי בום, כלומר, הרגשתי איפשהו, דיברנו על התפתחות קריירה, אז עכשיו אני כבר 9 שנים במקצוע, התחלתי בעצם מ-2016, ועבדתי עם כל ה-PST, אוקיי, ה-Psychological Skills Training, אימון המיומנויות המנטליות, הדמיה ודיבור עצמי, הצבת יעדים. עכשיו, יש לי ספורטאים שאני עובד איתם כבר 4 עונות. כן. כל לימדתי אותם את כל הטכניקות, ופתאום שזה בא, אמרתי, וואו, יש לי משהו חדש, יש לי משהו חדש להביא לשיח איתם, וזה יצר מפגשים נורא מעניינים, כל השיח שלי ושלך על בסיס חרטה באמת התחיל מהמחקר היותר חדש, ששלחת לי על באמת איך הדבר הזה נראה, בעיקר על ספורטאים שהיו בקולג'. נכון. כלומר, על תחושות החרטה שלהם, שגם שם ראינו הרבה מאוד דברים שהם מאוד דומים למחקר הראשון, שאחרי זה הפך לספר, שגם כן דיבר על מה הייתי יכול לעשות, ואם הייתי עושה את זה ככה, וגם אולי השקעתי יותר מדי, או השקעתי פחות מדי. אותי הדבר הזה תפס כי בהרבה מאוד דברים, בעיקר בגלל שאני עובד עם ילדים מאוד מאוד צעירים, או ילדים לפני קבלת החלטות של האם ללכת לצבא או להישאר בספורט, הנושא הזה של איך אני אסתכל על עצמי בעוד 5-6 שנים, על ההחלטה שקיבלתי עכשיו, הוא מאוד משמעותי, וגם הוא מתכנס לי קצת לנושא הזה של חרטה. בהגדרה שלי, אני תמיד אומר שהעניין של חרטה, אמנם אני מסתכל על משהו שקרה בעבר, אבל בגדול אני בוכה על מה שקורה לי עכשיו. יפה. וזה מתקשר אולי להמשך של איך אתה מטפל בזה, בדברים האלה, אבל אני חושב שחלק מהדברים של להבין בעניין של חרטה, זה נכון שאני מדבר על איזה פעולה שעשיתי בעבר, אבל בעיקר לא טוב לי מה שקורה עכשיו. ואני מקשר את זה להחלטה שעשיתי אז. חרטה זה רגש שלילי, אבל לפעמים אנשים מתבלבלים שהפעולות שעשיתי בעבר, הן תמיד יכולות להיות שליליות, לפעמים גם פעולות חיוביות שעשיתי בעבר, יכולות היום להפוך להיות שליליות, כלומר אני יכול ללכת לעבודה שאני מאוד רוצה, באיזה מועדון מאוד מאוד כיפי שבא לי לעבוד שם,
ואחרי 5-6 שנים לגלות שבגלל המועדון הזה לא קיבלתי 2-3 עבודות אחרות, ואז להגיד, אין, אתה רואה, אבל באותו רגע זו הייתה החלטה שעשתה לי טוב. כמה זה קורה לנו בחיים, מה שחשבנו שהנה זה החלום, זה לא בדיוק החלום שחשבנו שהוא. אני גם מסכים שהרגש הזה הוא מכביד מאוד, אתה דיברת פה על רגשות מאוד מאוד חזקים, כמו פחד, כמו חרטה, אני חושב שאפילו הייתי מכניס את זה לרגש כל כך חזק, שיכול להביא אותי גם למצבים של עצבות ודיכאון. אלה באמת מצבים שבהם אני אומר, זה רגשות שמעכבים אותי. כלומר, זה מקומות שיכולים אפילו להפוך לי, כמובן, להפרעות, קר מעכבים אותי בהתפתחות האישית שלי. אפילו אריקסון, לא אריקסון של ה-Deliberate Practice, של 10,000 שעות, אלא אריקסון של 8 השלבים. השלב האחרון בסריה זה שלמות או ייאוש. כלומר, אז אתה חולת החיים הייתה איזה 50 ומשהו, זאת אומרת, איך שאתה מגיע לגיל 50 ומשהו, כנראה אצלנו וזה אזור עכשיו גיל 70-80, זה שלמות, חייתי חיים מלאים ואותנטיים ומאושרים, או ייאוש. כלומר, זה מאוד קיצוני, לפה. כלומר, באדם הולך למות עם תחושה של פספוס. שאין יותר גרוע מזה. אני חושב שאפשר לראות את זה גם בספורטאים. כלומר, ספורטאי שבא ואומר, שמע, הקריירה שלי התנהלה כמו שצריך. אני לא מדבר על ספורטאים שכאילו כל הזמן מוצאים לעצמם מה הם רוצים עוד ועוד ועוד לעשות, ואז קשה להם פרישה, אולי זה לפרק אחר שנדבר על מה הם מקורות הפרישה, ולמה לברון ג'יימס לא פורש למרות שהוא כבר בן 40. אבל יש ספורטאים שאתה ממש רואה שבסוף הקריירה שלהם, יש איזושהי תחושה של פספוס, שלא השלמתי, אין את העניין הזה של אני לא שלם עם עצמי במה שקורה. אפשר לראות זה גם בזוגיות כמובן, שאתה מנסה לעשות קלוז'רים כאלה, כי עדיין לא סיימת את הסגירה. אבל שוב פעם אני אומר, זה בעיקר כי לדעתי קשה לך היום, עם איך שאתה מרגיש. מעניין. זאת אומרת, לעשות סוג של איזה רפלקציה על הדברים. אתה יודע, הרבה פעמים אני חושב שזה קורה גם אצל יותר ספורטאים פורשים, כלומר, העניין הזה של חרטה שלא מימשתי אולי את הפוטנציאל שלי. אם שאלת אותי ככה מה ספורטאים מרגישים, אז למשל שאני עובד עם ספורטאים, אפילו גם צעירים, כן? זאת אומרת, גיל 24-25, פתאום, רגע, חשבתי שאני אהיה במקום אחר ממה שאני אמור להיות היום. והדיסוננס, הפער הזה, הפער הרגשי, הוא באמת יכול לגרום לך ממש לתחושות אכזבה, צער, והבנה שאתה צריך לפעול אחרת. ועוד דבר ששמתי לב על עניין של חרטה, זה ההכנסה של בושה. כלומר שאני, דוגמה שמגיעים אליי, אני מנסה להבין האם זה חרטה נגיד על פעולות שעשיתי והביאו אותי עכשיו על היום, או שאולי זה גם פעולות שאני מתבייש בהן. וברגע שיש לי גם בושה בנוסף לחרטה, בעיניי זה קצת לעלות על מסילה נוספת. כי אנחנו יודעים שבסוף בושה יש לה הרבה מאוד דברים שהם קשורים לאיך אני רואה את עצמי, מה עולם הערכים שלי, ואיך עשיתי, ועכשיו זה שוב פעם משהו מאוד מאוד פנימי שהוא שלי. בנוסף, יש החלטות שגורמות לי חרטה, כי זה אני מתחרט על דברים שגרמו לי, וחרטות שגרמתי לחברים שלי. ופה זה מביא אותי לשאלה הבאה, האם אתה חושב או רואה בקבוצות שלך, את המושג חרטה, והוא אחר בקבוצות של נגיד הכדורגל, שזה עשיתי פעולה, עכשיו שוער, פספסתי את הכדור ועכשיו הוא נכנס, או לא סגרתי שחקן, אל מול החרטה האישית שלי, שאולי זה יהיה בקליניקה. אוקיי. אני רואה הרבה מהמשותף, וגם המחקר של 2023, של וודינג, אחרי זה באמת נפרסם את זה, את הלינק, הוא מצא 3 נושאים מרכזיים של חרטה. קודם כל חרטה מרכזית ביחס לספורט, כלומר ששאלו את הסטודנטים האתלטים, שהם היו 4 שנים בקולג', מאוד אינטנסיבי, כן, גם חייתי את הסביבה הזאת בפלורידה סטייט, חרטה ביחס לספורט, יכול להיות שלא חייתי בכאן ובעכשיו, לא השקעתי בהתאוששות, לא שמחתי על עצמי, כלומר, משהו שקשור באמת לספורט, זה יכול להיות אבל גם, כמו שאתה אומר, משהו מיידי, החמצתי, או הגישה שבאתי איתה, כלומר, כל זה ביחס לספורט. דבר שני שעלה, זה חרטה ביחס ליחסים, למשל, אצל הסטודנטים בקולג' זה לא הכרתי אנשים מחוץ לספורט, לא ביטאתי את עצמי. הרבה פעמים שאתה מגיע למקום ואתה לא מבטא את עצמך, אתה מרגיש גם, זאת אומרת, תחושה כזאת של התבאסות, כן? ואצלם אצל הסטודנטים זה היה באמת גם חרטה ביחס ללימודים. צריך להבין שבארצות הברית אתה מקבל תואר ששווה $140,000, ועשו מחקר וראו כמה שעות סטודנטים, אתלטים נמצאים בספורט וכמה הם נמצאים בלימודים, בערך משהו כמו 34 שעות בספורט, 34 שעות בלימודים. כלומר, אתה שם כדי להיות בלימודים ובספורט, ויכולת להתקדם אולי לתואר שני, יכולת להתקדם לדברים נוספים,
ואז הם לא ניצלו את זה. אז כן, אז אצלי בקליניקה זה באמת יותר חרטה ביחס לדברים ספציפיים בספורט, ויחסים, זה עולה מאוד גם. אני לקח את המחקר הזה לדברים שהם פה בארץ, כי אני גם מאוד חשוב לי בסוף שהתלמידים, גם בשביל שיהיה לי, בגלל שזה ספורטאים צעירים, שהלימודים והספורט יוכלו להשתלב ובלי להוריד משהו מאחד לשני. יש גם הרבה דברים שבתחומים שאני רואה אותם מאוד מאוד זהים, כלומר, אני יכול לקבל כלים מהעולם של הלימודי, של התמדה, של משמעת, של קשב למרות שאני לא אוהב, שזה אפילו עבודה קצת אפילו על סבל. אני עושה לזה השלכה כמובן גם לעולם של הספורט, ובמחקר דיברתי איתם על נושא הזה של הלימודים, והיא השקעה מספקת בלימודים, על איך אתה אחרי זה בסוף מבזבז זמן נוסף בשביל להשלים משהו שכבר קיים לך עכשיו. דיברת על זה שאתה מגיע פשוט למקום ואתה מסיים אותו, והתחושת החמצה הזאת שאולי היית יוצר קשרים יותר טובים. משהו שאני יכול גם להעיד לעצמי, שלפעמים אני הגעתי ללימודים אקדמיים, ואתה מסיים ואתה אומר, רגע בונה, הייתי פה שנתיים, אבל לא יצרתי שום קשר משמעותי עם חבר'ה מסוימים, שאולי עכשיו אני יכול לעזר בהם. כלומר, הייתי יכול איתו קצת יותר קשר, איתה קצת יותר קשר, ואולי הייתי מצליח להגיע למשהו אחר, והפסיליטי הזה, בטח בעולם שלנו, ששוב פעם תמיד אני חוזר לזוגיות, בעולם שלנו שאנחנו בעולם של בעיקר רשתות חברתיות ופחות, והולך ופוחת העיסוק הפרונטלי, יש מסגרות שהן נותנות לך מאוד מאוד את המפגשים האישיים אחד עם השני, ואם אתה לא מנצל אותם, אתה כאילו מרגיש כאילו, וואו, עכשיו יהיה לי בכלל קשה. כלומר, אם לא מצאתי זוגיות, כשהייתי בתיכון, בצבא, בלימודים האקדמיים, איפה עכשיו? אז מבחינת מסרים שהיית נותן לספורטאים שמרגישים תחושת חרטה, דווקא על החלטה או תוצאה שמלווה אותם. אז קודם כל, מה שאהבתי גם במחקר הזה ב-2023, שאמרו, מה החרטה, ואיזה עצה תיתן למישהו שהולך עכשיו להתחיל את המסלול הזה. אני חושב שהעצה זה משהו מאוד יפה, זאת אומרת, זה לא אני רק נשאר עם החרטה, כי לפעמים שאני נותן את העצה, בסוף אני גם איפשהו נותן אותה לעצמי. אז יכול להיות שכמו שאתה אומר, רואי, על היחסים להיות יותר נוכח בחדר ההלבשה, להתחבר יותר לאחרים, כן? או שאלתי ספורטאים אצלי בקליניקה הפרטית, משפט של, וואו, תהיה אמיץ, עדיף לזרוק עוד 4 פעמים במשחק, מאשר להישאר סתם יותר זמן על המגרש. או גם ספורטאי שאמר, ללכת לדבר עם המאמן בתחילת העונה, והיופי שהם, הספורטאים שמדבר איתם הם גילי 16-17, כלומר, עכשיו הוא יכול בנוער לבוא וליצור קשר עם המאמן, או להבין שהוא צריך להיות יותר נוכח על המגרש, או לתת יותר, מה שנקרא, לא להוריד את הרגל מהגז. כלומר, אני חושב שכך זה גם למקום הפרקטי, וזה בסוף החיים, זאת אומרת, זה לעשות טעויות וללמוד מהן, וזה צמיחה וגדילה. פעם שמעתי איזושהי הרצאה שאמר, אנשים עצובים מתרכזים או בעבר או בעתיד. ובעיניי זה גם כן משהו שקצת קשור לחרטה. כלומר, אני כל פעם מתעסק במשהו אחר, ולא מתעסק בכאן ועכשיו, וחלק גם מההמלצות שתמיד אנחנו אומרים לשחקנים, בוא נראה מה יש לנו. בוא נראה מה קיים אצלי. הרבה אנשים חושבים שאנשים עצובים זה רק מי שמתחרט על מה שקרה לו בעבר, אבל יש כאלה גם שמדברים רק על העתיד. כלומר, אני אהיה מאושר כשאני אהיה עשיר, אני אהיה מאושר כשאני זה. כל ההתניות. או כל ההתניות האלה שכמובן קיימות, שהן מכוונות בעיקר לעתיד. ויש דברים שאני מאשים את העבר שלי, אני לא מספיק מקובל, כי גדלתי וזה, ואם ההורים שלי היו אחרת, ואם הייתי גדל במקום אחר, אז הייתי משהו שהוא קצת שונה. זה תמיד מביא אותי לאמירה של גיא לוזון, שאמר להם, הגרמנים ואתם אותו דבר, הם פשוט נולדו בגרמניה, אתם נולדתם בישראל. כלומר, הייתם יכולים להיות שחקנים בליגה הגרמנית, אם הייתם נולדים בגרמניה. שיש לי הרבה מה להגיד את זה, אבל זה משהו, כאילו, זה עוד פעם, זה האם הזה, כאילו, בדברים שלא קשורים אליי. חד משמעית. ואני חושב שכמו שאתה אומר, אחת ההמלצות, זה באמת גם להיות כאן ועכשיו, והדבר הנוסף שראיתי ומאוד אהבתי, זה באמת גם הכרת התודה וההנאה. כלומר, זה משהו שאני מאוד לוקח לספורטאים שלי. אוקיי, בעיקר כי אנחנו מדברים על ספורטאים, אחד הדברים שמאפיינים ספורטאים, נראה לי ברמה הספורטאים שממש הישגיים, זה רמת הפרפקציוניזם שלהם. נכון. ואני חושב שקל לך מאוד להגיע לחרטה על דברים שעשיתי. זה חלק מהדבר הזה, נכון? זה כאילו, זה אף פעם לא יהיה מושלם, נכון? כמו שאומרים תמיד, האויב של הטוב זה המושלם. ואז אתה כל פעם נשאר עם איזה חלק ממך שהוא לא מרוצה עכשיו. איך אתה מתווך את הפער הזה? ולכן, חלק מהדברים שאני עובד איתם היום זה, אוקיי, סבבה, הבנתי, היה אימון לא טוב, את מצטערת שלא עשית את זה, אבל על מה את רוצה להגיד תודה? על מה את רוצה להגיד
שהוא היה טוב. כאילו בואי נמצא, זה מצחיק, כי גם בשיחות שלי, שהן לא קשורות לספורט, תמיד אנחנו אומרים, אוקיי, סבא, הכל לא טוב, עכשיו בוא, איפה הנקודת אור? כאילו חוץ מזה שביאסת אותי עכשיו על החיים ועל המצב בארץ וכו' וכו', איפה הנקודת אור? האם יש נקודת אור? ואני חושב שלמצוא נקודת אור, זה חלק מהדרך של קצת לצאת מהמקום הזה, הדיכאוני, של כל הזמן לסובב זה סביב איזשהו משהו, וגם למצוא את הכוח שיהיה לי בשביל מה לקום מחר בבוקר. כלומר, כי אם עשיתי החלטה מאוד לא טובה, אם עכשיו לא שמרתי טוב, ובגללי עליי קלעו, או אני השוער ועליי הכניסו את הגול, אז, ואני גרוע, אין לי מה לבוא מחר לאימון, כי אני גרוע. פה הבושה נכנסת. ופה, בדיוק, פה הבושה גם נכנסת לי לסיפור, האגו שלי מתחיל לעבוד, אז בשביל מה אני... בשביל מה אני עושה את כל הדבר הזה? שומר תזונה, והולך לישון מוקדם, ואני עושה בסוף טעות, בום, בא לי להפוך את השולחן וללכת הביתה. ואז אני פשוט נשאר, וזה מחזיר אותי לכדור שלג הזה, כי עכשיו נשארתי, אני גם ככה בדיכאון, ודיכאון זה הדבר בשביל להישאר, ואז אני נהיה עצוב, ואז אני מתחיל לפתח על עצמי כל מיני דברים נוספים, ואני לא זז. נכון, לפעמים כל בדיוק הפלטו הזה, שאתה סוג של מכוח האינרציה, נשאר במקום. יש איזה סיפור אישי או דוגמה אישית, נגיד, שאתה, דווקא הספורטאי נגיד, שיודע להפוך את החרטה להזדמנות וצמיחה? אני חושב שהרבה. אני חושב שלמשל, שחקנים שרואים את זה בשלבים, נגיד אני יכול לספר, עבדתי עם שחקן שחזר מאירופה, אוקיי? כלומר, גיל צעיר, ציפו ממנו להצלחה מאוד גדולה, וחזר מאירופה. עכשיו, מבחינתו, זה הבושה הכי גדולה, נכון? זאת אומרת, עוד פעם אתה חוזר לארץ, ועוד פעם אתה חוזר לדבר הזה, ושאלתי אותו, באמת, מה אתה יכול לעשות אחרת? איך אתה יכול כן לשמר את הסטנדרטים של אירופה פה בישראל? ושמחתי הוא מאוד מצליח היום, כבר הפסקנו את התהליך העבודה, כי באמת כבר די עבדנו על הנקודות, אבל ברגע שאתה עושה את ההתאמות, רואי, אני חושב, את האדפטציות, אז זה הסיפור אצלך, אני נהנה לראות אותו, מצליח והכל, והוא עושה מהר את ההתאמות. כלומר, אולי זה גם משהו שמייחד ספורטאי על, לעומת כאלה שפחות, כלומר, אתה מבין את המקום ואתה יודע, כמו שאמר, לתקתק את העניינים. כן. אז אני חושב שאלה שמצליחים כביכול, בסוף אם גם אנחנו הולכים על אקט, על בעצם תרפיית קבלה ומחויבות, מדברים על המטרה היא בסוף להגיע לגמישות פסיכולוגית. ואלה שיש להם את הגמישות הפסיכולוגית הזאת, אני חושב שהם בסוף גם כבני אדם מצליחים יותר. אני חושב שחלק מהגמישות פסיכולוגית היא גם להבין שלא הכל רע. כלומר, גם ברע יש טוב וגם בטוב יש רע, ומצד אחד, אני לא רוצה, אני נוהג להגיד לפחות למטופלים ולספורטאים שלי, ששום רגש לא מפחיד אותי בקליניקה, וכל רגש הוא רגש, וכל מה שאני מרגיש שאני רוצה שיגיע, ולא לפחד מזה. כלומר, אם עכשיו אני מפחד, אוקיי, בוא נגיד שאני מפחד. אם אני מתחרט על משהו, בוא נגיד שאני מתחרט, ובוא ניקח את זה. ובעיניי זה מאוד קשור לאיך אני לוקח את זה. אם אני לוקח את זה למקום שבו אני תקוע, ונשאר רק בלמה עשיתי את זה, בתחושת הבאסה הזאת, ואז לא קורה לי עם זה כלום, או שעכשיו אני בא ואומר, אוקיי, אני רוצה ללמוד מזה. נכון, לא עצרתי טוב את הכדור. נכון, לא חסמתי אותו כמו שצריך. נכון, לא ביצעתי את הקרב שלי כמו שצריך. אוקיי, בוא נלמד, בוא נסתכל על זה לא בשביל להגיד יאללה, הייתי צריך לעשות, אלא בוא נגיד, אוקיי, בוא נגיד יאללה, מה אני צריך לעשות בקרב הבא, ואני לומד מהדבר הזה, ואז באמת אני יכול להגיע לצמיחה, כי אחרת נשאר במקום של דכדוך. כן, ליאור אדלר, המנהל המקצועי שלי במכבי פתח תקווה, כל פעם שאני פה אני אציין אותו, כי אני חושב שהוא פשוט בן אדם אדיר ואיש חינוך אדיר. הוא כל פעם אומר לי, אסף, תעשה רפלקציה, דבר עם המאמנים, דבר עם השחקנים, רפלקציה. ובאמת המקום הזה של לעשות רפלקציה, אני חושב מאוד עוזר. למשל, כשאנחנו עושים שבוע אימונים במכבי פתח תקווה, אז זה גם מתחבר לעיקרון של תקופתיות. כלומר, יום ראשון אנחנו עושים שיחה, מה היה במשחק, השחקנים עושים שחרור, יום שני זה יום חופש, יום שלישי אנחנו רואים את הוידאו של המשחק הקודם, וזהו. כלומר, אנחנו שמים את המשחק הזה מאחורינו, לא משנה אם ניצחנו, הפסדנו, עשינו טקו, ואנחנו עכשיו מתכוננים לשבוע. ואני מאוד אוהב את המעגליות הזאת, כלומר שאפילו עכשיו גם, אנחנו ביום של, אני בשבוע של 3 משחקים בשבוע, היה לי משחק ביום שלישי באשדוד, משחק ביום שבת נגד מכבי חיפה. היום אנחנו עושים סוג של רפלקציה, ואנחנו כבר עם פנים ליום שבת, אנחנו מדברים על יום שכן, זה יום חמישי למאזינים שלנו. כלומר, המקום הזה של
לדעת מה היה טוב, מה היה פחות טוב, מה אני יכול לשפר, כי הנה, עכשיו השחקנים שלי במכבי פתח תקווה יש להם עדיין 2 אימונים, יש להם את חמישי ושישי, כדי לבוא עוד יותר מוכנים ליום שבת. זה מעגל החיים, זה אני חושב המעגל הפסיכולוגי הכי משמעותי שאפשר ליצור. אז עכשיו הכנסת בעצם את הצוות המקצועי לנושא שלנו. כן. דיברנו על הספורטאי ודיברנו על תחושות החרטה שלו, וגם במחקר אנחנו באים ורואים שיש אנשים שיכולים לבוא ולעזור לי. כלומר, הקשרים שלי, גם אם דיברו על זה, גם על לימודים וגם היחסים בין אישיים וגם בהיבט של הספורט, היה שם הרבה מאוד אמירות של חבל שלא הקשבתי, חבל שלא עשיתי, והוא אמר לי ואיפה אני הייתי. מה האחריות של מאמנים במניעת תחושת חרטה אצל הספורטאים שלהם לדעתך? אני חושב שקודם כל שהייתי בארצות הברית קראו לזה psychological safety, כלומר יצירת ביטחון פסיכולוגי, שאני יכול לדבר, אני יכול להגיד את הרגשות שלי, אני יכול לפגוש פסיכולוג בתחום הספורט בלי פחד, כלומר לתת להם איזה סוג של מודל כזה, של התפתחות אישית, אני קורא לזה שגרת עיבוד אחרי תחרות, שאני יכול לאבד את הרגשות, נגיד אני מפה אחרי להמשיך למכבי פתח תקווה, לאבד בעין את המשחק שהיה, ואם המאמנים באמת מאפשרים את הדבר הזה, נותנים לזה מקום, מבינים שאם עכשיו יש וידאו שזה נורא חשוב, גם חשוב לתת את המקום שלנו, של הפסיכולוגים של הספורט, לתהליך הזה. אז אני חושב שאם יש מאמנים שבאמת מכבדים את המקום הזה, שמבקשים, שמעודדים את הספורטאים לחשוב, אוקיי? אנחנו רוצים בסוף ליצור, אנשים חושבים, ספורטאים חושבים, אנחנו יודעים שלא כולם יגיעו לרמות הכי גבוהות, הם כלי עזר אדיר במקום הזה של ההתפתחות האישית והרפלקציה. וגם עם המאמנים והצוות המקצועי, אתה מדבר על האחריות שלהם, ואיך הם משקפים את זה לשחקנים שלהם. כי בהרבה מקומות אני רואה אתה יודע, מגיעים לשלב של העיבוד, מגיעים לשלב של הרפלקציה, ואז יש רק את השחקנים שנמצאים בשטח, כאילו שנמצאים על המגרש, וכל האחריות, כל האשמה היא בדרך כלל להם, כי אני הרי תכננתי אחלה מערך, אני תכננתי אחלה טקטיקה, ובסוף אתם פשוט לא ביצעתם את זה כמו שצריך. אז מאוד חשוב לי קודם כל שהם ידברו, כלומר שלא עכשיו המאמנים יבואו ויגידו מה היה, אלא ישאלו את הספורטאים מה אתם חושבים. זאת אומרת, יש ממש מאמר גם נוסף ששלחתי לך, של מי שהמנחה שלי בפרקטיקום בפלורידה סטייט, גרג צ'או, עכשיו הוא עובד עם קבוצה קטנה, עם גולדן סטייט. השנה הם קצת קטנים יותר ממה שהתרגלנו אליהם. כן, אבל זה אימפריה, זה מסתכל, איזה שושלת. והוא כתב מאמר, שאגב זה חרטה שלי, כי לא הצטרפתי למאמר הזה, הלכתי למאמר אחר, פוסט-איבנט רפלקשן, שבעצם עושה רפלקציה על התחרות. שגם עליו אנחנו גם ניתן לינק, וגם אני עושה פה פרומו, ביום ההשערה הקרוב של האגודה, אנחנו נדבר עליו. כלומר, דנה, שהיא סטודנטית, ועוד שנייה מסיימת כבר את התואר, היא בעצם תעביר על זה בעריכות. בדיוק, אז הוא לקח מה היה טוב, מה היה פחות טוב, איזה התאמות אני צריך לעשות, ברמה הטקטית, המנטלית וכו'. ואפרופו ישראליות, הוא אמר להם לדרג את השימוש שלי במיומנויות מנטליות, בדיבור עצמי, בדמיון, בביטחון עצמי, תתתתתתה, אני לקחתי את זה לערכים. כשאני עובד עם ספורטאים, אני אומר להם, תדרגו את הערכים שלכם. זאת אומרת, אצלים בוחרים נגיד ערך של נוכחות, כמה הייתי נוכח. זה יכול להיות שפת גוף, זה יכול להיות על המגרש, אומץ למשל, ואני מאוד אוהב לתת גם מספר לדבר הזה, כלומר, יכול להיות שהייתי 9, ואני כנראה ארגיש מאוד שלם עם עצמי, יכול להיות שהייתי 2, ואז אני מקבל את ההה-מומנט, כמו שקוראים לזה, ומבין מה אני צריך לעשות כדי לשפר, איך אני יכול אולי באמצעות הערך הזה, להכניס את עצמי למשחק הבא, לתחרות הבאה, לביצוע הבא, בצורה הרבה יותר אופטימלית. אתה יודע, זה מדהים, בניתי איזשהו כלי לפני ששלחת לי את המאמר, הבנתי ידעת גדולים כמובן, ובחלק מהדברים באמת הכנסתי את הערכים של המועדון, כלומר, לקחתי את הערכים של המועדון, ואמרתי, אוקיי, עכשיו דיברנו על רגע על מקצועיות, כמובן שאנחנו מפרטים מה זה מקצועיות, למה אני מתכוון, ודוגמה אישית, חברות, וכמה באמת נתתי, כלומר, כמה נתתי מעצמי במשחק על פי ערכי המועדון, כי זה משהו שדיברנו עליו שאנחנו כולנו עובדים לאור משהו מאוד מאוד גדול, ואיך אנחנו עושים את זה. גם ברפלקציה של המאמר, שדרך אגב נתתי לשחקנית הונגריה השבוע, פעם ראשונה, שהיא מילה את זה, ונכון שיש שם בהתחלה הרבה מאוד נתונים טכניים של המשחק שלה קצת. איך שיחקת, מה עשת, הרבה מאוד מטרות, שגם פה לפעמים אני מרגיש
קצת לפעמים בריחה של מאמנים ממטרות תוצאה. שלא תמיד אנחנו אוהבים אותם, כי אנחנו תמיד מדברים על מטרות תהליך, שאנחנו רוצים, אז כאילו, אז אני לא רוצה לדבר עכשיו על, אני מצפה שתבקיע 3 שערים, או אני מצפה שננצח את הקבוצה הזאת ב-15. כן. אני חושב שגם פה לפעמים יש בריחה כזאת, כאילו יותר מדי מפחדים, כאילו יש לפעמים קבוצות שאני עולה לשחק מולם, שהדבר היחידי שיכול לתת לי מוטיבציה, זה להגיד לשחקנים, שמע, אני מצפה שננצח 15, אני רוצה 15 גולים. עכשיו, איך אני רוצה שתעשו את 15 גולים? כבר שם אני אכניס את העניין של הדרך. אני לא רוצה שזה יהיה בעיטה מהשער והפקעה, אני רוצה שיהיה משחק, אבל אני אכניס את השילוב הזה, ואני חושב שמה שזה נותן, וגם את זה אנחנו יודעים גם בעולם של הפסיכולוגיה, יש ערך לכתיבה. נכון. יש ערך שאני מוציא את הדברים באמת על הדף, ואני יכול להביע את עצמי בצורה הזאת, מעבר לזה שהשפה היא לא אותו דבר, כי נגיד, כי עם ההונגריות אין מה לעשות, הונגרית אני עדיין לא דובר, ובאנגלית, שזה שפה שאנחנו מתקשרים, אבל עדיין לא תמיד נוח. אין לנו את הסלנג. כן, את הסלנג, ולא תמיד מה שהיא רוצה להגיד זה מה שהיא באמת לזה, אז תודה לצ'אט GPT, היא שולחת לי בשפה שלה, הוא מתרגם לי את זה, באמת העסק הזה נראה אחרת, אבל עוד פעם אני אומר, העניין הזה של החשיבות גם של האחריות של המאמנים, אני גם היום נותן רפלקציה למאמן. כלומר, אני מצפה מהמאמן שגם הוא ירשום לי איך הוא ירגיש במשחק. כלומר, כמה הוא הרגיש שהוא תמך בשחקנים, כמה הוא הרגיש שהוא היה ער למה שקורה, וגם כמה הוא פעל לפי ערכי המועדון. שזה משהו שלפעמים אני רואה שהם לא כותבים, כי הם מרגישים חרטה על ההתנהגות שלהם במשחק. ואז הדבר הזה עולה, ואז אנחנו לומדים איך אנחנו מתקנים את זה בעצם למשחק הבא, כי אני באמת חושב שלצוות המקצועי יש הרבה מאוד אחריות על מה שקורה בה, ועל מה אני מרגיש. יש דברים או עקרונות שאתה אומר שאיתם אנחנו יכולים לעבוד, פעולות שאני יכול לעבוד באמת כדי למנוע את הדברים, דיברת על אקט. נכון. אני חושב שאולי שווה לפתוח את זה קצת יותר. אז אני אסביר, אז אקט זה משהו שמתקשר, זה נקרא הגל השלישי של CBT, אוקיי? יש את הגל השני שכולנו ככה אולי מכירים, איך לשנות מחשבה נגיד שלילית לחיובית, ובשנות ה-90 זה התחיל ב-LA, הרבה דברים התחילו בלוס אנג'לס בפסיכולוגיה העכשווית. לא רק אופנה וסרטים. לא, מסתבר שהרבה דברים שקורים שם בפסיכולוגיה, מקום מאוד מרכזי, וקוראים לזה גל שלישי, כנראה גם באחד מהדברים שהם ככה גולשים שם על הגלים בשמש, והם דיברו על אקט, אוקיי? Acceptance and Commitment Therapy, שדיברנו על זה, המטרה היא להגיע לגמישות פסיכולוגית, כלומר, הם אומרים שהאדם הבריא, הוא האדם שגמיש פסיכולוגית, ואיך הם מגדירים את זה? באמצעות ההפך של גמישות פסיכולוגית, שזה נוקשות פסיכולוגית, כלומר, מישהו שהוא נוקשה פסיכולוגית, יראה את העולם כשחור לבן, אם הוא יראה את זה באמת כמה שנקרא מאוד בצורה דיכוטומית, טוב או רע, אוקיי? והגמיש פסיכולוגית יכול לראות את התמונה המלאה, כלומר, כמו שאמרתי, אולי יכול לדעת לעשות את ההתאמות, הוא סוג של זיקית, כן? עדיין שומר על הערכים שלו, אבל הוא כל הזמן מבין את המצב. והם דיברו על משושה, או כמו שקוראים פה הפסיכולוגים בעברית, קוראים לזה הגמישושה, שבעצם זה 6 זרים, על מנת להגיע לאותה מטרה, אותה תכונת אופי של גמישות פסיכולוגית. הדבר הראשון זה להיות בכאן ובעכשיו. כלומר, לפני שאתה מתחיל כל הדבר הזה, אתה צריך להיות נוכח בכאן ובעכשיו. שאנחנו יודעים כמה זה קשה, הנה דיברנו על המקום הזה שהעבר זה תחושת ההחמצה, העתיד זה הפחד, כמה קשה להיות בהווה, אז קודם כל שאתה מסוגל להיות רגע בהווה, מדברים שם על מושגים כמו מיינדפולנס, אוקיי? למשל אחד הדברים. עכשיו, מיינדפולנס דיברנו על זה, זה יכול להיות גם מיינדפולנס של לא רק נשימות, אלא גם מיינדפולנס בלתי רשמי, של להיות נוכח ברגע, כלומר, להיות בקבוצה, לא להיות עכשיו עם הפלאפון וככה ראש באדמה, להיות נוכח. הדבר השני שמדברים עליו זה הקבלה. כלומר, אחד הדברים שאנחנו מבינים שלא הכל אנחנו אוהבים בעצמנו, או לא הכל אנחנו אוהבים במה שקורה, לא בהכל אנחנו גאים, והעניין של לדעת לקבל את הדבר הזה ולא לדחות או לא להדחיק אותו, זה גם גורם מאוד משמעותי בחלק מהאקט. הם מדברים שם על עוד דברים, למשל, הדבקה קוגניטיבית לעומת הפרדה קוגניטיבית. מה זה אומר? כלומר שהרבה פעמים יש לי איזה נרטיב על עצמי, אוקיי? אני פחדן,
או הנה, זה שנכשלתי כבר פעמיים במשחק, שהחטאתי פעמיים, אז אני מחמיצן. כלומר, אני מדביק לעצמי איזשהו נרטיב, איזשהו שיום של עצמי. והם מדברים על זה שאוקיי, בוא נסתכל על זה שהחמצת, אז זה לא שאתה מחמיצן, יכול להיות שפשוט החמצת פעמיים. כלומר, יש פה גם עניינים שנכון, קצת משתלבים עם הסלף-טוק, עם הדיבור העצמי. אז אני מאוד מדבר אקט, אוקיי? שוב, מנסה להכניס את העקרונות של אקט, זה לא עכשיו בטיפול אחד, במפגש אחד, זה ממש תורה שלמה. אז האקט זה בעצם חצי אחד מדבר על הקבלה, והחצי השני זה ערכים. איך אני יכול לקחת את הערכים שלי ולחיות אותם? אם אני אמיץ, איך אני יכול להביא את זה למשחק? אם אני נוכח, איך אני יכול להביא את זה למשל לקבוצה, שאני הרבה פעמים זה חלק מהמסגרת שלי. אז זה משהו שככה אני מאוד מאמין בזה, בהנחלה של העקרונות של אקט. ואתה רואה דברים שנגיד אני יכול לסווג אותם למגדרים, כלומר הבדלים בין ספורטאיות לספורטאים בהיבט של גם של נושא החרטה וגם בהיבט של להיות כאן ועכשיו. ספורטאיות אני מרגיש שהרבה פעמים זה קצת הקטע של היחסים הבין אישיים הוא יותר משמעותי. כלומר לעומת ספורטאים, לא יודע, אולי זה הטבע שלנו, אני מרגיש שזה משהו שיותר ככה משמעותי. אני נזכר פתאום בעונה שהייתי עם ליגת על נשים, עבדתי עם מועדון עמק חפר, והעניין של היחסים הבין אישיים כל כך בלט לי, כן? זאת אומרת, אצל גברים אני רואה את זה, אבל בעוצמה קצת פחותה, יכול להיות שאנחנו קצת מתוכנתים אחרת בסוף. מה אתה רואה נגיד במקומות שלך? אני יודע שאתה גם עובד עם ספורט נשי. לי בגדול אני יכול להגיד שיותר קל לי במגדר הנשי דווקא לדבר איתם על עניינים של כאן ועכשיו, ועניינים של מיינדפולנס, דברים שהם נכנסים. אני מסכים שבהיבט החברתי הוא מאוד מאוד חשוב. אני רואה שזה גם מתחיל גם במגדר של הגברים, כלומר בחבר'ה מי נתן או לא, אבל מוכוונות משימתית יכולה להיות יותר חזקה אצל הגברים. אני לא מדבר על הישגיות, כלומר, אם פעם שהתחלנו את הפסיכולוגיה של הספורט, אז אמרו הבדלים מגדריים, כאילו גברים יותר הישגיים, או רוצים את זה, אני חושב שזה לא הנושא. אני מסכים איתך. כן, הפוך, יש נשים הישגיות מאוד, מאוד מאוד רוצות, מאוד נותנות, עבדתי עם ספורטאית שבעיניי, אתה יודע, היא מודל לספורטאית הישגית, כלומר, כאילו הרצון שלה והפשן שלה והשאיפה שלה לניצחון הוא מעל הכל. אני חושב שיותר נעים להם וכן חשוב להם שיהיה ברמה החברתית, שתהיה רמה חברתית מאוד מאוד טובה, לעומת המגדר הגברי, שמבחינתו, כל עוד אנחנו התרכזנו פה לטובת המשימה, הכל בסדר. יכול מאוד להיות שזה גם קשור לאיך שאנחנו בנויים כמדינה, וגם בעולם הצבאי, שרוב היחידות הן יחידות גבריות. עכשיו עם הכניסה של לוחמות, יכול להיות שאנחנו נראה גם בזה שינוי. כלומר, כי יש משהו ביחידה צבאית שהוא מאוד מוכוון משימה. פחות עכשיו כאילו, אוקיי, ברור, חשוב לי להכיר אותך, חשוב לי להיות מי אתה וזה, אבל אני כל הזמן מתעסק משימתי. זה הדבר המרכזי, כיבוש, זה ניצחון. יכול להיות שהדבר הזה קצת קיים. ואני חייב להגיד שעם מגדר אנשים יותר קל לי לנהל דיאלוג ושיח עמוק יותר. בהרבה מאוד מקומות. ובעיקר שאני לוקח עכשיו סטטיסטית את האנשים שאני עובד, שזה גם ילדים, נוער ובוגרים, אל מול ילדות, נוער ובוגרות, אז יכול להיות שגם זה קצת עושה לי קצת איזושהי סטייה סטטיסטית שם, אבל כי עם ילדים בגילי 13-14 זה יותר קשה לדבר על הדברים האלה, על עניינים, ובנות כבר אפשר לפתח איתם שיחות יותר עמוקות על נושא הרגשות שלהם. זה קצת מה שאני רואה. האם אתה רואה שטכנולוגיה שנכנסת יכולה לעזור במניעת חרטה או רגשות או בכלל התמודדות? עכשיו, שאלה יפה, לא חשבתי על זה אף פעם. יכול להיות שכן, יכול להיות שאתה יודע. תראה, אני פשוט רואה עכשיו מלא אפליקציות שצומחות בגלל הפוסט-טראומה. כן. וכאילו תעשו את זה ותעשו את זה, ואפליקציות של נשימות וכאילו דברים כאלה והכל. אני כן משתמש באפליקציות של, לדוגמה, של מדיטציות, בגלל שאני קצת באתי עם עצירה ומדיטציה, אז אני שם הרבה מאוד אפליקציות של מדיטציות שלפעמים קצת עוזרות, ולעניין הרפלקציה אני חושב שכן, נגיד משהו טכנולוגי אולי היה יכול טיפה יותר לעזור. בסדר עכשיו קצת אולי לווירטואל ריאליטי באיזושהי מידה, כי אתה יודע, אני יכול לשים את עצמי לפעמים קצת כדמות, דיברנו על הדמיה למשל, שיש לנו את הזוויות ראייה,
כן. אז יש לראות את זה מהעין שלי, או מזווית שלישית כאילו, third person perspective. אז האמת שפה זה יכול להיות מעניין להסתכל על זה, כי כביכול, אם זה לא מהעיניים שלי, אם אני רואה את עצמי כדמות, אז יש לי פה את העניין של ההפרדה הקוגניטיבית, ואז אני יכול לראות את רועי או את אסף, מבצעים איזושהי פעולה, וזה לא אומר שזה בהכרח אני. כלומר, כן. אולי אפשר קצת להוריד את עוצמת הרגש. הזכרת מיינדפולנס, הזכרנו ככה באמת את העניין של מדיטציות, עשו תרגיל מאוד יפה עם נבחרת קנדה בשחייה. הם נכשלו באולימפיאדה בשחייה, כן? זה היה לפני כמה אולימפיאדות, ב-2004 אני חושב שזה היה, או 2008, והם לא יכלו לראות את הביצועים שלהם פיזית בווידאו, אפרופו צפייה בווידאו, שזה כלי מאוד טכנולוגי, אני שואל את הספורטאים שלי, כמה נוח לכם לראות את הווידאו? יש כאלה שלא מסוגלים, עבדתי בשחקן נבחרת ישראל בכדורסל, לא מסוגל לראות את הווידאו. מה עשיתי איתו? תרגלנו נשימות, תרגלנו מיינדפולנס, ממש לימדתי אותו את הדברים, ואז הוא הצופה בווידאו של המשחק. אז הוא היה פתוח, הוא גם הצליח לא רק לצפות בזה, הוא הצליח גם לקבל את הדברים שהוא ראה. בדיוק, הוא ראה את המשחק בצורה לא רגשית. כלומר, אפרופו שאמרתי לך, במכבי פתח תקווה אנחנו עובדים המון עם וידאו, בכל קבוצה יש אנליסט, לפחות בקבוצות של המחלקה הבוגרת, ועכשיו אתה בא לראות וידאו עם כולם. אתה מוכן לזה? כן. כלומר, זה משהו שאני גם מדבר עם שחקנים, אני שואל אותם, נוח לכם? חלק קוראים לי אסף, אין בעיה, חלק קוראים לי, תשמע, וואו, אני יודע שזה נורא קשה. תשמע, זה דילמה שלי לפעמים, אתה יודע, זה מזכיר לי, הייתי בהונגריה עכשיו, והצגתי להם בכמה משחקים שראיתי, ורציתי להראות להם משהו על ההתמודדות שלי עם החטאה, ההתמודדות שלי עם פעולה לא נכונה, וכמה זמן לוקח לי לחזור, נגיד, להגנה. וניסיתי לבחור, אתה יודע, את הסרטון שהוא מראה כמה שיותר שחקניות, כדי שלא מישהי אחת, זה ייראה כאילו אני רק נופל עליה. וגם בפתיח, אמרתי להם, תראו, כבר אני אומר מראש, אני נורא מתנצל, אם זה כאילו על מישהי אחת, או שמישהי אחת לוקחת את זה רגע על עצמה, אני רוצה שנדבר רגע על המהלך, על מה שהיה בכללי, וגם הכנסתי שם איזושהי מניפולציה שאמרתי להם, הם לא מבינות עברית, אז אני בא להגיד זה, הכנסתי מניפולציה שאמרתי להם, זה היה עוד הרבה פעמים. כלומר, בחרתי משהו אחד שקרה, הוא באמת קרה הרבה פעמים, אבל אמרתי, זה משהו אחד שקרה 8-9 פעמים, כאילו, במהלך המשחק, וכל פעם זה היה את מישהו אחר, אני סתם נפלתי כרגע על משהו שהיה לי הכי קל ומהיר, כביכול להראות לכם. וזה גם היה קצת למנוע את תחושת האשמה שאני לוקח על עצמי. בדיוק, שזה לא היה אירוע חד פעמי, אלא זה קרה, זה התחלק בין כולם. זה התחלק בין כולם, כן, בין כולכם, וספציפית כרגע זה כאילו יש מישהי אחת, נגיד, שהיא קצת יותר דומיננטית באירוע עצמו, אבל זה מביא אותי גם לשאלה בכלל, איך אנחנו כפסיכולוגים של הספורט, יכולים לזהות את החרטה הזאת בקרב ספורטאים, וכאילו אם יש סימנים נגיד שאתה אומר, הם מעידים לי על זה. בטח, אז קודם כל אתה רואה כל מיני גם תחושות, כן? זאת אומרת, כל מיני דפוסי מחשבה שליליים, אנחנו מדברים על עולם הבריאות הנפשית, אתה רואה ירידה במצב רוח, לפעמים גם יכולים לבוא אליי פיזיותרפיסטים, ואומרים לי, תשמע, בקבוצה אסף, תראה השחקן הזה, דבר איתו, אתה יודע, הם כמו הספרים, הם יודעים הכל, בסוף. אני רואה הרבה פעמים שזה בא לידי ביטוי בחוסר ריכוז, אפתיות כזאת אצל הספורטאים, ועוד משהו שמעניין, ככה פגשנו פה עכשיו לפני הפודקאסט הזה, שחקן ששיחק בקבוצה, אני לא אגיד את שמו, עבר לקבוצה, לא היה מרוצה, וחווה פציעות פסיכוסומטיות. וזה גם משהו שאני בעצם רואה, כלומר, כל מיני פציעות של, אין עכשיו משהו מוגדר, יבוא הפיזיותרפיסט, יבוא הרופא ויגיד, אין פה הבחנה קלינית, אבל אותו ספורטאי התלונן למשל על כאב בשריר, או קשיי נשימה על המגרש. כלומר, בסוף אני חושב שגם הרגש מדבר, החרטה מדברת, אז אם אני מסתכל פה על הפסיכודיאגנוסטיקה, על האבחון, הוא מהמון כיוונים, גם מתצפיות, וגם משיחות, וגם שיחות שלי עם השחקן, וגם המאמן נותן לי אינפורמציה. ואם אנחנו מצליחים להגיע אל אותו שחקן, ולתת לו איזה שיקוף, אנחנו יכולים לפתור לו הרבה כאב. אחד, אני מסכים כמובן עם כל מה שאתה אומר, אני חושב שזה גם מתקשר למה שדיברנו קודם, על איך ליצור רגע, זה גם יעזור לי להבין איך ליצור את הדיאלוג עם אותו ספורטאי. כלומר, אחד הדברים שאני מנסה גם להסביר לסטודנטים, זה שגם אם עכשיו עלה לי איזשהו משהו שנראה לי שאני ראיתי, בואו נחפש עוד סימנים נוספים, עוד אנשים אחרים שיכולים לתת לי קצת ראייה על מה שעכשיו קורה.
והאנשים האלה שכביכול אין להם תפקיד תמיד מוגדר במועדון, אתה יודע, זה יכול להיות רגע אפסנאי, זה יכול להיות רגע מנהל קבוצה כזה שמצטרף רק לדאוג דברים כאלה, לפעמים יש לו איזושהי ראייה שהיא, אמרת קודם, קצת מנותקת רגש, לפעמים היא או מנותקת רגש או אובר רגש, ושני הדברים האלה יכולים טיפה לעזור לי להבין את התמונה המלאה ביצירת הפאזל. כלומר, אחד הדברים שאני אוהב להגיד, שאני כפסיכולוג מנסה תמיד להרכיב פאזל מאוד מאוד מסודר ומאוד מאוד ברור, והחלקים של הפאזל פרוסים בכל מיני מקומות, שאני צריך לקחת אותם. כדי לנסות בסוף לנהל דיאלוג, דיברנו קצת גם על דוגמאות שעשינו בעניינים של הוידאו, אבל אני חושב שאחד הפחדים לדבר עם ספורטאי על טעות שהוא עשה, או על חרטה שיש לו, זה איך לא להוסיף על זה עומס רגשי. ופה יש לך איזושהי המלצה איך אנחנו מנהלים את הדיאלוג הזה? אז אני חושב שכמו שדיברתי קודם על הביטחון הפסיכולוגי, כלומר אנחנו עכשיו הולכים לדבר כנראה על משהו קצת פחות נעים, לתת איזשהו סוג של פתיח, כן? במטרה ללמוד, כלומר להזכיר לעצמנו למה אנחנו עושים את זה, זה לא עכשיו במטרה של להימאץ בנו נו נו, אלא גם המקום הזה של בוא נסתכל על זה, בוא נלמד מזה, ונתקדם הלאה. זה מה שאני אוהב הרבה פעמים, אתה יודע, בעולמות שלנו, כדורגל, כדורסל, לפעמים גם אין לך את הזמן עכשיו לשמוח, ואין לך את הזמן לכאוב, כי יש לך פשוט משחק מחר. ואני חושב שהמקום הזה של ההמשכיות, של ההתקדמות, של להבין מה היה וללמוד מזה, אם אני אגיד את המילים האלה, יעשה אפילו את ההקדמה הזאת של הדקה, לפני רגע שהמאמן יעשה את האספה, היא יכולה ליצור מקום של פתיחות, ומקום שהספורטאי רוצה ללמוד ולהבין, ולא מקום של עכשיו להיפגע ולהיות אולי קצת מושפל. ללמוד ולהבין מול שחקנים, אני תמיד רואה את זה כמשהו שהוא לפעמים יכול להיות מאוד מאיים, כאילו מאוד מפחיד. אני חושב שאחד הדברים, ודיברת קצת על עיבוד תחרות, על איך אנחנו עושים את זה עם רפלקציות, ושאנחנו באמת יושבים, ומה שאתם עושים, אחד הדברים שבעיניי הכי חשוב לשמור, זה לשמור על רוטינה קבועה. כלומר, לא משנה מה, ניצחון, איך אמרת, ניצחון, הפסד, בכדורגל יש גם טקו, ניצחון, הפסד, טקו, שאולי במכבי פתח תקווה, טקו זה שווה הפסד, לא? תלוי מתי. תלוי מתי. אז ניצחון, הפסד, אני עדיין עושה את הרוטינה שלי. בדיוק. אני עדיין בא, עושה, אנחנו עדיין מדברים, אנחנו עדיין באים להשתפר. זה גם מתקשר קצת למה שאני מנסה, אחרי משחקים לא טובים, אני קצת כן יושב יותר עם המאמן, אני חייב להגיד. כלומר, בסטינג, כי המטרה שלי זה לראות שאחד שהוא מגיע יותר רגוע לאיבוד, ושתיים שלא נתפס קורבן אחד. וזה נכון שבמשחקים אתה יכול למצוא קורבן אחד. כלומר, יש מישהו אחד שכנראה עשה פחות טוב מכל השאר, ועליו אתה יכול לבסס, ואז להגיד, טוב, אתה לא הבאת את המוטיבציה, לא הבאת את זה. בהרבה מאוד מקרים, אני תמיד אוהב ללכת 2-3 מהלכים אחורה, כלומר, זה לא רק הגול שחטפנו, אלא זה איך החלוץ איבד את זה, ואיך זה עבר לקשרים שלו סגרו, ואיך המגינים לא הצטרפו, ואם אנחנו מדברים על הכדורגל, ואיך זה בסוף הגיע לשוער. ואז זה באמת אחריות קבוצתית. או איך עכשיו אנחנו לא באותה אנרגיה. אתה רואה שחקנים שהם באנרגיה מאוד גבוהה, ושחקנים שהם באנרגיה נמוכה, כלומר זה משהו, והאחריות היא על שתי הקבוצות בעיניי. כן. האחריות שלי גם על הקבוצה שהאנרגיה הייתה נמוכה לעלות, והקבוצה שעם האנרגיה גבוהה, לעלות את החברים שלהם, כי גם זה משהו שפוגע בי. אנחנו מדברים הרבה מאוד על אגרסיביות במשחק. אם אני מאוד אגרסיבי ואתה לא, לשופט יש מה להשוות. נכון. אבל אם אני ואתה אגרסיבי באותו דבר, לפעמים הם קצת קשה להם. בדיוק, קצת ההדבקה הרגשית, שאנחנו באותו מיינדסט כולנו. יש איזשהו מסר מרכזי, לפני שאני מגיע לטיפים. יש מסר מרכזי. תראה, תמיד אני חושב שבסוף פסיכולוגיה זה יחסים בין אנשים, אז כן, אני לא אדבר עם מישהו בפעם הראשונה על חרטה, דיברתי על זה שאני מדבר עם ספורטאים שאני עובד איתם כבר תקופה, אז אני חושב שאם באמת אני מרגיש בנוח, אני אדבר על הנושאים האלה, כמובן שלא הם, כמו שאמרתי, יש ספורטאים שאני לא אדבר איתם, אם זה ילדים יותר צעירים בקטע הזה, אז אנחנו קודם כל צריכים ליצור יחסים, צריכים ליצור מסוגלות עצמית, ואז אחרי זה נוכל לדבר על הדברים האלה, כי אני חושב שיש לזה הרבה ערך, אבל צריך את הבסיס. והבסיס זה כימיה ואימון. כימיה ואימון, כן. טיפים לשחקן, למאמן או לפסיכולוג שמתחיל? אני חושב שזה צריך להיות חלק משגרת העבודה, כלומר, לא מיד עכשיו לעשות עניין של רפלקציה או חרטה, הנה גם במאמר של צ'או, שמדברים על הרפלקציה, הם אומרים, תנסו לעשות את זה בטווח זמן של 24 שעות, כלומר,
לא מיד אחרי התחרות, כי אז אנחנו עדיין מוצפים רגשות, אבל גם לא יותר מדי רחוק, כי אז אנחנו כבר מאבדים מהרגשות. אז אני כן אוהב לעבוד עם רגשות, אני חושב שזה גם דבר אדיר, אז מהספורטאים תמיד אומר, היה משחק בלילה, אם אתם יכולים, הספורטאים הבוגרים ככה, לקום בבוקר, לשתות את הקפה שלכם, ולעשות את הרבע שעה של הרפלקציה, אני מאוד אשמח. אני חושב שזה משהו שבסופו של דבר בא לשפר אתכם. אם אין לכם כוח, גם לפעמים, זה גם בסדר, זה הרשות להיות אנושי, אבל אני מעודד אותם, כלומר, אני מאוד אוהב את זה שהם שולחים לי זה כהודעה, לפעמים קבל איזו הודעה ארוכה ככה ב2 בלילה, ואני קם לילדה ב5:30, וקורא את ההודעה. כל הדרכים, אפרופו טכנולוגיה, כלומר, תשתפו אותי, אני רוצה להיות מעודכן, אני רוצה לחיות אתכם, אז זה פשוט מייצר להיות איזה ערוץ תקשורת איתם. ולפסיכולוגים שיוצאים עכשיו החוצה, אז גם אמרת על נושא של הרפלקסיה, אבל יש עוד דברים, נגיד עוד כלים שאתה אומר, בואו תראו איך אתם עושים את זה? כן, זאת אומרת, בסוף אני אומר להם, לסטודנטים שלי בתואר השני, אם תישארו רק באימון מיומנויות מנטליות, יהיה לכם משעמם, וכנראה שגם לא כל כך תצליחו לפתח קליניקה, להגיע לקבוצות, להגשים את החלומות שלכם. כל הזמן צריך להשתפר ולהשתדרג, אנחנו מדברים על פסיכותרפיה, אנחנו מדברים על עבודה עם מורים, אינטליגנציה רגשית, זה משהו שגם מאוד נכנסתי אליו בשנים האחרונות, אני כל פעם מנסה למצוא ככה נושאים, ושואלים אותי איך אתה מגיע לזה, אני פשוט קורא, אני טס לכנסים, אני מנסה לראות הרצאות, לשמוע פודקאסטים, כדי לגוון גם את השירות שאני נותן ללקוח, ובסוף, מי שהכי מרוויח זה אני, כי אני פשוט נהנה, אני מתעמק בעוד נושאים, אני גם מיישם אותם כל בחיים שלי, ואז אני מנגיש אותם לספורטאים ולסטודנטים. אחד, אני חושב שהמשפט האחרון הוא המשפט הכי בעייתי, כי אתה יודע, תמיד אני מנסה להסביר לאנשים שמסביבי, ילדים, משפחה, בת זוג, על העבודה הקשה והנסיעות והכל, ובסוף אני די נהנה מזה. כאילו בוא נשים את האמת על השולחן, אני מאוד נהנה. אני חושב שהיום חשבתי על זה שהדבר שאני הכי אוהב במקצוע שלנו, זה באמת העניין הזה של ההתחדשות, זה העניין הזה שבאמת יש לך הרבה מאוד מקומות שאתה יכול לעשות כל פעם התאמות, כל פעם זה משהו שהוא חדש. גם אם עכשיו אני מעביר משהו מקבוצה אחת לקבוצה שנייה, זה לא באמת, אני יכול להעביר את זה כמו שהעברתי פה. כי הקבוצה הזאת יש לה את האופי וזהות אחרת. בלבד אני אגיד שאני, כמו שאמרתי בהתחלה, אני חושב שדבר נוסף שאני מאוד לומד ממנו, כמובן המפגשי האמיתיים, שאני חושב שגם כן הוא משהו מאוד מאוד חשוב, בין אם זה, אני מזכיר את זה כל הזמן, שיחות איתך, שיחות עם עידן, שיחות עם שר, שיחות עם לאל כמובן, שככה שאתה יכול לשבת וללמוד, וגם מהסטודנטים שלי, גם מהסטודנטים שאני מלווה, באמת אתה יושב, אתה שומע השקפות אחרות, ובאמת בשביל לשמוע וללמוד, ואין מנוס מלהמשיך להתמקצע, כלומר מלהמשיך לקרוא, ואני לא מגיע מהאקדמיה כאיזה איש אקדמי שחקר ועשה, אבל בסוף לקריאה יש משמעות, לתיאוריות, להבין למה אתה עושה את מה שאתה עושה, איך הדברים האלה מתקיימים, זה חשוב, וכמו שאני אומר בכל הפרקים, בעיניי הלימוד לא מסתיים בסוף תואר שני, כלומר רק התחלת בעיניי, סיימת את התואר השני, זה רק ההתחלה להבין מה אתה צריך למקצוע, ועוד כמה יש לך להשלים. ואפשר לקחת את זה לכל המקומות, אני לא אומר עכשיו ללמוד. אתה יכול לראות את זה כאיום, אתה יכול לראות את זה כאתגר, כמו שאנחנו אומרים. ואני חושב שאם אתה לוקח את זה כאתגר, וכל הזמן מנסה ללמוד ולשמוע עוד, אתה פשוט יותר תהנה, כן? כאילו אנחנו, אתה יודע, כולנו, אנחנו עובדים בערב, אנחנו עובדים בסופי שבוע. כן. אבל גם אפילו בנסיעות, אני שומע את הפודקאסט שלך, ואני אשמע עוד פודקאסט באנגלית, ואני ממש אנסה לנצל כל רגע שאני יכול ללמידה, כי כמו שאמרתי, בסוף אני גם באופן אישי מרוויח מזה. אז אסף, תודה רבה שבאת. תודה לך. אני בטוח שיהיה לנו עוד השלמות ופרקים נוספים שאתה תתארח פה, יש לי עוד מספיק נושאים לדון איתך עליהם. אני אבוא. וזה גם הדרך הכי טובה שלי להיפגש איתך, כי במהלך השבוע אנחנו לא מצליחים, אז מצוין. ולכם המאזינים והמאזינות, תודה שאתם ממשיכים להאזין לפודקאסט, מוזמנים ומוזמנות להמשיך להשאיר הערות ושאלות גם לפרקים הבאים, בין אם זה ברשתות החברתיות או בין אם זה באופן אישי. תודה רבה ונשתמע שבוע הבא.